אזרחי ישראל, אחיי ואחיותיי, אנחנו בימים היסטוריים, ימים שירשמו בתולדות ישראל. במבצע שאגת הארי, השאגה שלנו הולכת ומתגברת. אנחנו קודשים את משטר הטרור באיראן. אנחנו פוגעים וקודשים את עושה דברו, החיזבאללה בלבנון. בשילוב זרועות חסר תקדים בין ישראל וארצות הברית, השגנו הישגים עצומים, הישגים שמשנים את מאזן הכוחות במזרח התיכון וגם מעבר לו. ההישגים הללו מבססים את מעמדה של ישראל כמעצמה חזקה מאי פעם. והשינוי הדרמטי הזה בכוח שלנו מול הכוח של אויבינו הוא המפתח להבטחת קיומנו. איומים עולים ואיומים יורדים. אבל כשאנחנו הופכים למעצמה אזורית ובתחומים מסוימים למעצמה עולמית, יש בכוחנו להרחיק מעלינו סכנות ולהבטיח את עתידנו. ב-1993 פרסמתי מאמר באחד העיתונים וכתבתי בו: הסכנה הגדולה ביותר לקיומה של ישראל אינה נמצאת במדינות ערב, היא נמצאת באיראן. מאז, במשך למעלה מ-30 שנה, משטר האייתולות הרצחני אכן פעל לפגוע בארצות הברית ובמערב. אבל בראש ובראשונה הוא פעל לקדם את התוכנית שלו להשמדת ישראל. הוא עשה זאת בשלושה מישורים. הראשון, הוא בנה ציר רשע עם צבאות טרור של חיזבאללה, חמאס, החות'ים, משטר אסד וגם אחרים. המישור השני, הוא פעל להקים מערך של עשרות אלפי טילים בליסטיים קטלניים. והמישור השלישי, הוא פעל לפתח פצצות אטום במטרה מוצהרת למחוק אותנו מעל פני האדמה. טוב, הוא לא יעשה זאת. כראש ממשלת ישראל הובלתי פעולות גלויות ופעולות חשאיות רבות שעיכבו את איראן, גרעו מהיכולות שלה. אבל בה בעת בנינו אנחנו יכולות צבאיות שלנו, יכולות טכנולוגיות שלנו, יכולות מדיניות שלנו, כדי להכות באיראן בעוצמה ולהרחיק מעלינו את האיומים. כל המאמצים הללו התכנסו למלחמת התקומה, לעמק לביא, ועכשיו לשאגת הארי. במלחמת התקומה פגענו קשות בציר הרשע. הוא עדיין שם, אבל עם יכולות פחותות בהרבה. אנחנו מחויבים להשלים את המלאכה, להביא ביטחון לכל אזרחי ישראל, ובפרט לתושבי הצפון, כפי שאנחנו עושים, ועוד נמשיך לעשות, למען תושבי הדרום. החיזבאללה מרגיש את נחת זרוענו, והוא עוד ירגיש אותה ביתר שאת, הוא ישלם מחיר כבד מאוד על תוקפנותו. במבצע עמק לביא אנחנו פרצנו גם לראשונה את הדרך לפגיעה מקיפה, גם במאגר הטילים העצום של איראן, וגם במפעלי הייצור של טילים נוספים. כך עשינו גם ביחס לפרויקט הגרעין שלה, כולל פגיעה אנושה בבחירי המדענים האיראני, הם שהובילו את פיתוח פצצות האטום שנועדו להשמיד אותנו. הם כבר אינם. ואגב, פגענו בעוד כמה עכשיו. אחרי עמק לביא, הנשיא טראמפ ואני הזהרנו את הרודן חמינאי. אמרנו לו, אם תנסה להקים מחדש את תעשיות המוות שלכם, נכה בכם בעוצמה שלא ידעתם. לא רק שהוא לא הקשיב לנו, הוא פתח בפעולה מואצת לשקם את תוכנית הגרעין והטילים, והפעם להטמין אותם עמוק עמוק מתחת לקרקע, מתחת להרים גבוהים. אם לא היינו פועלים מיד, תוך כמה חודשים, תעשיית המוות של איראן הייתה חסינה מפני כל פגיעה. לכן יצאנו יחד למערכה, ארצות הברית וישראל, כדי להמשיך את מה שעשינו בעמק לביא, למנוע מאיראן לפתח נשק גרעיני, למנוע מאיראן לפתח טילים בליסטיים, שיאיימו על ישראל, ארצות הברית והעולם כולו. זהו היעד שלנו. תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי, וגם בכירים רבים במשטר הטרור, חיסלנו את הרודן הישן, והרודן החדש, מוצ'טבה, הבובה של משמרות המהפכה, הוא אינו יכול להראות את פניו בציבור. אנחנו קודשים את תשתיות הגרעין, את מערך הטילים והמשגרים, את מפקדות הדיכוי, את מוקדי הכוח של המשטר, ועוד הרבה מאוד מטרות. ובמקביל,
אנחנו פועלים לקדם יעד נוסף, ליצור את התנאים עבור העם האיראני, כדי שיוכל לסלק את משטר העריצות האכזרי שרודה בו כמעט יובל שנים. אנחנו מנחיתים מכות מחץ על משמרות המהפכה והבסיס, גם ברחובות וגם במחסומים, ועוד היד נטויה. אני אומר לעם האיראני, הרגע שבו תוכלו לצאת לדרך חדשה של חירות, הרגע הזה הולך ומתקרב. אנחנו עומדים לצדכם, אנחנו עוזרים לכם, אבל בסופו של יום זה תלוי בכם. זה בידיים שלכם. כבר עכשיו אפשר לומר בוודאות, זו כבר לא אותה איראן, זה כבר לא אותו מזרח תיכון, וזו גם לא אותה ישראל. אנחנו לא מחכים, אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, ואנחנו עושים זאת בעוצמה שלא היה כמותה. יצרנו ברית שלא הייתה כדוגמתה עם ארצות הברית, ברית עם ידידנו הגדול, ידידי האישי, הנשיא טראמפ. אנחנו מדברים כמעט כל יום, מדברים חופשי על הבר, מתמקדים, מחליפים רעיונות ועצות ומחליטים יחד. הנשיא טראמפ אמר לי משהו שאני רוצה לשתף איתכם בו, לפני שעה קלה הוא אמר לי את זה. היחסים בינינו חזקים פי 100 מכל מערכות היחסים שהיו בין נשיא אמריקני לראש ממשלה בישראל. אנחנו לא חושבים רק על המדינות שלנו, רק על הדור הזה. אנחנו חושבים גם על הדורות הבאים, על עתיד האנושות. בימים אלה, אנשיי ואני רוקמים בריתות נוספות עם מדינות באזור, בריתות שעד לפני כמה שבועות היו נראות דמיוניות. ואנחנו עושים את כל זה. אנחנו עושים זאת בזכות העוצמה האדירה שבנינו, בזכות הגבורה הכבירה של מפקדינו ולוחמינו, ובזכות העמידה האיתנה שלכם, אזרחי ישראל. אני יודע שאתם מקפידים על הוראות פיקוד העורף. אתם נכנסים פעם אחר פעם למרחבים המוגנים. אני יודע שזה לא קל, אני יודע שזה גם קשה מאוד כרגע בצפון, אבל בכך שאתם מקפידים על הדברים הללו, אתם גם מצילים חיים וגם נותנים את הגיבוי ואורך הנשימה לי, לממשלת ישראל, לצה"ל ולכוחות הביטחון, כדי להשיג את יעדי המערכה. איך אמר לי בהשתאות הנשיא טראמפ? רק בישראל טיסות החילוץ הן הפוכות. בכל העולם רוצים לברוח ממוקדי הלחימה, ורק אצלכם בישראל כולם רוצים לחזור. מניין הרוח הזאת, הוא תמיד שואל אותי. ואני עונה לו, זה סוד ההצלחה שלנו, זה החוסן של העם שלנו, זה כוח האמונה שלנו, האמונה בנצח ישראל. שאלות?